באיזה רחוב גרת בילדותך? אני גרתי מכיתה ג' ברחוב 4 ארצות. ואחר כך לא כבר. אני עד שהתחתנתי גרתי ברחוב 4 ארצות. גרתי בהתחלה ברחוב גורדון ולמדתי בית ספר תל נורדוי. ואז ההורים שלי עברו דירה, אז עברתי לבית ספר הקליר שהיה בית ספר חדש, לגמרי חדש, עם מורים מצוינים, עם ילדים הכל ברמה, בתרבות, באופי נהדרים, עם רמת לימודים, מה זה גבוהה. סבתא, באיזה עיר גרת בילדותך? אני תמיד גרתי בתל אביב. איך הכרת את מוטי? את מוטי, אני כשהשתחררתי מהצבא התחלתי לעבוד, ואז הלכתי לקורס מורי דרך. ובקורס מורי דרך הוא ישב בדיוק בכיסא מאחוריי. אז התחלנו לדבר ולהתכונן יחד למבחנים ולעשות יחד עבודות, ובטיולים כבר התחלנו לשבת יחד, וככה זה התפתח. סבתא, כן, שלי. באיזה גיל התחתנת? התחתנתי בגיל 23. באיזה מקום הייתה החתונה? החתונה הייתה באולמי רנסנס, זה היה אולם מדהים, חדש. זה היה מורכב משלושה אולמות, אחד של קבלת פנים, אחד של חופה ואחד של המסיבה עצמה. היה מאוד מאוד יפה. איך קראו למחנכת שלך? למחנכת שלי קראו פוליבוי, לאה פוליבוי. היא הייתה כמו כל המורים בתקופה הזאת, הם היו אנשים שבאו מאירופה, עולים חדשים, שהחינוך היה בראש מעייניהם ולהקנות ידע ואינטליגנציה כללית, והם מאוד השקיעו בנו. היית במועדונית בילדותך? לא הייתה לנו מועדונית, ואמא שלי אף פעם לא עבדה, כך שאחרי בית הספר, יחד עם כל הכיתה היינו הולכים יחד הביתה. אחד היה מלווה את השני עד שהיינו מגיעים הביתה. כשהיית בכיתה א', באיזה כיתה הייתה אחותך? אחותי הייתה בכיתה ח'. וכשהיית בג' כבר הייתה בתיכון? כן. באיזה דירה גרת עם סבא שלי? כשהתחתנתי איתו גרתי מול ההורים שלי בדירה שכורה ברחוב 4 ארצות, שפה היה רק מגרש, עוד לא התחילו לבנות, וחיכינו שהדירה פה תהיה מוכנה, ואז נכנסנו לגור פה ראשונים בבניין, ברמת גן, ברחוב הגת. איזה מספר היה הבית החדש? 11 פה. ואיזה מספר היה הבית שבו גרת כשהיית ילדה? גם 11. ובאיזה מספר עכשיו? 11. כל הזמן 11. איך נראית הדירה בהתחלה? הדירה בהתחלה, הכל היה חדש לגמרי, שזה נורא כיף לבוא לגור בבית בדירה חדשה לגמרי, ואת עושה כל מה שאת רוצה, מתכננת. את עוד צעירה ויש לך חשק ורצון שהכל יהיה יפה ומושקע. ולאמא שלך עשינו חדר מתוכנן עם ארכיטקטית בצבעים של קרם וסגול בעיר, והכל היה מיובל מאיטליה, אז עוד היו מביאים מאיטליה. ועשינו לה הכל, כולל הסמיכה והמגינים, הכל היה מוזמן ומתוכנן, והדירה הייתה נורא יפה, הכל היה חדש. כשהיית ילדה היו צל"שים? צל"שים, המילה צל"ש עוד לא הייתה קיימת, אבל אני בטוחה שאם ילד היה תלמיד טוב כמוך, אז היו מעללים, כאילו כל הכיתה ידעה, בית ספר, המורים, המחנכים, כולם היו מדברים בשפחו. אבל איך נראתה הכיתה שלך? בכלל בית הספר היה מאוד יפה, הוא היה בית ספר חדש, באזור חדש בצפון תל אביב, החדש כאילו, לא כמו עכשיו. זה היה אז הכי צפון תל אביב. המגרש היה חדש, הרחוב היה חדש, הכיתות היו גדולות, מרווחות ויפות, והיה לנו חצר נהדרת שהיינו יוצאים בהפסקות, והיו שמים לנו מוזיקה, ואז היה נהוג לרקוד ריקודי עם בהפסקות, והיינו משחקים ורצים, ואולם התעמלות חדש עם מורה שהוא עוד חי היום, מיכאל שמבן, והיינו עושים כיפים לא נורמליים. והחלון הזה תמיד היה? החלון, אז הוא לא היה, כי הסלון הגיע עד לקיר הזה, וכאן היו דלתות, וכשהחלטנו שאפשר לוותר על המרפסת, שהאחים של אמא גדלו, אז עשינו שם תריסים וחלונות, אבל לא כאלה חלונות, ואחר כך החלפנו לכאלה,
וזה נשאר עד עכשיו. באיזה תיכון היית? אני למדתי בתיכון בגימנסיה הרצליה. כשהתחלתי ללמוד גימנסיה הרצליה, עדיין הייתה בבניין שהיום נמצא כלבו שלום. ולמטה בכניסה לכלבו שלום יש את הפסיפס של גוטמן, שהוא מראה איך היה בית הספר התיכון, השאירו את זה כמזכרת, ואז עברנו לבניין החדש שנמצא ברחוב ז'בוטינסקי בתל אביב, שזה היה בניין סופר דופר מודרני, והיינו 7 כיתות חמישית התחלנו, המון ילדים מכל האזור, וזה היה לי קרוב הביתה, ויכולתי להגיע מאוד מהר הלוך וחזור. להורים שלי זה היה מאוד חשוב שהתיכון יהיה קרוב לבית. כשהיית קטנה היה את בית ספר המתחיל? אני לא מכירה את רמת גן. אני הייתי תל אביבית. אין לי מושג. אני משערת שכן, למה לא? הוא תמיד היה, כמו שבית הספר שלי תמיד היה. ועדיין יש את בית הספר שלמדת בו? לא, מאחר ברבות הימים הסביבה מאוד הזדקנה, וכבר לא היו יותר ילדים קטנים, סגרו את כל בתי הספר שהיו באזור שלי, כולל בית הספר שלי. וכל מבנה הפך למשהו אחר, מבנה אחד לילדים מיוחדים, מבנה אחד לבית ספר למחוננים, והמבנה שלי נהרס כולו, ונבנה במקומו, נבנו מעבדות לכימיה. זה היה מול איפה שהיום גן העיר, שם הייתה לנו בריכת שחייה גן הדסה, והיינו הולכים לשם לשיעורי שחייה, זה היה מול בית הספר, ומאחורי גן הדסה, מאחורי בריכת השחייה הלימודית, היה גן החיות. זה היה קרוב לבית ספר שלך, הבריכה והגן? ממש מול, אם היו יוצאים בשער האחורי של בית הספר, וחוצים את הכביש באלכסון, היו מגיעים לבריכת השחייה, ומהצד השני הייתה הכניסה לגן החיות. והבריכה עדיין נשארה? לא, גן העיר שם. אין שם כלום ממה שהיה בזמני. לא נשאר כלום. וגם גן החיות נעבר? אין גן החיות. במקום גן החיות יש גן העיר. שיחקתם קלאס כשהיית קטנה? כשהייתי קטנה היינו משחקים רק משחקי רחוב. זה לא כמו היום שיש לכם טלוויזיה ומחשב ואתם יושבים בבית. אנחנו ממש גדלנו ברחוב. אנחנו היינו באים מבית הספר, וכל מה שהיינו עושים זה לחכות שכבר אפשר יהיה ב4 אחר הצהריים לרדת למטה, וקרוב לבית שלי הייתה סמטה שנקראה סמטת נס, שהייתה סגורה, כמו שיש היום מדרחוב, וכל הילדים היו מתאספים שם, ושם היינו משחקים מחניים וכל מיני, וגם היינו רבים הרבה, והיינו עושים ברוגז ומשלימים, ולבית שלי היה גדר, הבית שלי היה יותר חדש משאר הבתים ברחוב. אז הייתה גדר שאפשר היה לשבת עליה, וכל הילדים היו יושבים על הגדר ומשחקים, למשל בטלפון שבור, וכל מיני משחקים, הכל היה משחקים חברתיים אז. היו יושבים ומדברים הרבה אחד עם השני, ממש לא כמו היום. שיחקתם טיפסוני ו3 מקלות? שיחקנו הרבה מקלות בטיפסוני. כל המשחקים האלה היו מאוד מפותחים, כל היום היינו רצים אחרי אחד לשני. כל הזמן היו רק משחקים של רחוב. כמו תופסת ומחבואים, כן. שיש את המשחקים האלה עדיין, זה גם קלאסי. כל המשחקים ששיחקתם, עדיין יש אותם. כל המשחקים ששיחקנו, עכשיו אמרו לי שבעיריית תל אביב, אחרי הצהריים, באים אנשים בגילי ומשחזרים את המשחקים שהיינו משחקים כל יום אחרי הצהריים. הכל שיחקנו, 5 אבנים, כמו שאת אוספת היום קלפים, גם אז היו אוספים ומשחקים, והמון המון משחקי כדור, המון תופסת, המון יושבים ומדברים ומספרים אחד לשני, המון נפגשים אחד עם השני ברחוב. איך קראו לחברים והחברות שלך כשהיית קטנה? אני כבר לא כל כך זוכרת. בדלת על ידי גרה בתיה, ובדלת מתחתיי גרה בתיה, ובבית על ידי גרה נומי, ובבית מולי גרה רחל, וסך הכל היו לנו שם, כולם היו משפחות עם ילדים, וכל משפחה היו לפחות 2 ילדים, וכולם היו, מה זה חברים טובים? היה לי בבניין 2 אביבות, שהיו מאוד חברות טובות שלי, עם כולם ממש נפגשנו כל יום. לא כולם למדו באותו בית ספר עממי, כי אז בסביבה שלנו היו הרבה בתי ספר עממיים יסודיים, וכל הורה שלח לפי ראות עיניו לבית ספר שהתאים לו לפי רחשי ליבו. כל אחד הלך לבית ספר אחר, אבל אחרי הצהריים היינו כולנו נפגשים. איזה מקצועות היו לכם? אותם המקצועות כמו שהיום, היה לנו הרבה תנ"ך, ספרות, מולדת היה? הרבה מולדת, הרבה גיאוגרפיה, הרבה, לא היה עוד אז מדעים,
היה לשון, טבע. היה הרבה טבע, ביולוגיה, המון, חשבון. יש מקצועות שיש היום, ואז עוד לא היו. היה לנו הרבה מקהלה, המון שפה? התעמלות. לא. אבל, מוזיקה. כן, המון מוזיקה. היו לוקחים אותנו לשמוע קונצרטים, היו לוקחים אותנו למקהלות. ציור היה? כן, ציירנו הרבה, היה תלמוד, היה משנה. היה לנו תמיד מורים לציור שתמיד היו לוקחים איזה ציירים שיודעים ללמד יפה, והם היו מלמדים אותנו את כל הטכניקות איך לצייר. וגם פיסלתם? גם פיסלנו. כן, מאיזה חומר? זהו, שאני חושבת שאז עוד לא היה קרמיקה בכלל, אני חושבת שהיה לנו גבס וחול. וחמר עשיתם? כן.